שלום לכל מאזיניי וצופיי, כאן מיכאל דושינסקי. ערב שבת קודש פרשת בראשית. אנחנו התחלנו את השנה באסון נורא שקרה לנו בשבת שמחת תורה שעברה. הוא ממשיך ועדיין אנחנו בתוכו, אנחנו בתוך מלחמה עקובה מדם להצלת האנושות מהרוע והרשע של כל האנשים שרוצים להשמיד את היהודים כולם בכל מקום שהם. אני גר בגלות כרגע, לא בארץ ישראל, אבל יש לי ילדים, חתנים, נכדים, נכדות שמשרתים ביחידות קרביות ואחרות, וכולם מגויסים למלחמה. חרבות ברזל. מקווה ש נדע מה לעשות ולא תהיינה עוד צרות כמו שהיו לנו לפני 50 שנה וגם עכשיו לפני שבוע, ואנחנו בתוכם. בני משפחה שלי נמצאים עכשיו בשבי, אישה בת 86, סבתא של חתן של בת דודתי, ועוד אחרים. נתפלל לכולם שיחזרו בשלום. אני מנסה להביא קצת אור מספרו של דודי בעקבי פרשיות אל תוך החושך והערבוביה של אור וחושך. אז הכותרת היא כאן בראשית, כיצד דברה העולם. ומתחת לכותרת הראשית הזאת שכיצד דברה העולם, הוא מביא מספר פסוקים, ועל כל פסוק הוא אומר איזושהי דרשה. אתם אומרים, אם כותרת משנה, כיצד נברא העולם, אחר כך יש לך אור המרוויי על אותו פסוק, ואז יש לך כותרת חדשה, קרני אורה, קרני אמת, וההבדל אלוהים בין האור ובין החושך. מה זאת ההבדלה בין האור ובין החושך? אז בואו נראה לאן לוקח את זה הדוד. זה קצר ולעניין. גם לאחר מכן, אומר, אולם גם לאחר מכן, הוא ממשיך מה שהיה שם, שהקדוש ברוך הוא ברא, ויאמר אלוהים יהי אור, אמרתי ונעשה רצוני, שזה ראשי תיבות אור, יפה מאוד. זה הוא אמר, וזה קראנו בשנה שעברה, פרשת בראשית. השנה אנחנו קוראים, שגם לאחר מכן כתוב בחז"ל, היו אור וחושך משמשים בערבוביה. מה זה אור וחושך משמשים בערבוביה? למה הכוונה? בכל מקום שאור וחושך מתערבים, קיים צל. יש משהו שמצל על האור. אם דבר מה חוצץ בינינו ובין מקור האור, האור שוב אינו מגיע אלינו ישר ממקורו, כי אם בעקיפין, כן? יש לנו כאן מקור אור, נגיד כאן למעלה, כאן יש דבר שמצל, שחוסם, אז האור מגיע לא ישירות מהמקור, אלא מסביב. ואז אנחנו נתונים בצל. אבל, הוא אומר, אלוקים ציווה יהי אור, ולא יהי צל. ועל כך באה התפילה שמופיעה במסכת ברכות, בתוך התפילות שהמוראים שונים היו אומרים בסוף תפילת העמידה, יהי רצון שתעמידנו בקרן אורה ולא בקרן חשיכה. מה הכוונה? שנזכה באור בהיר וזך הבא ישירות ממקורו, ולא בקרן חשוכה, זאת אומרת באור, אבל שלא עובר באופן ישיר, שהאור אינו מגיע עדיה אל המקור, אל המקום שהוא צריך להגיע, אלא בעקיפין, מהצדדים, כי המקור עצמו הוא מוצל. ואז הוא אומר, למדו בחוכמת הטבע, כי כל נקודת אור יכולה להפוך מקור אור, כמו הירח, זאת אומרת, עכשיו הוא אומר, יהי רצון שאנחנו נקבל את האור ישירות, ללא המחסום הזה. זה דבר אחד. אבל אם בכל זאת יהיה משהו שמצל, כל נקודת אור שמוארת יכולה להפוך מקור אור מעצמה, ולהפיץ קרני אור לכיוונים חדשים. וזה מה שהוא אומר. גם זה נכלל בתפילה, תעמידנו בקרן אורה ולא בקרן חשיכה. גם אם אתה, גם אם אנחנו עומדים בצד הזה של הצל, אז בוא נעמוד בצד הזה ולא בצד הזה, אלא מכאן שהאור יאיר עלינו ונוכל להקרין את האור הנאצל עלינו ולהפיצו מאיתנו והלאה.
והכותרת הייתה, כהנה אורה, כהנה אמת. זאת האמת, שהאור יכול להיות מופץ. ונקווה שעכשיו מדינת ישראל, עם ישראל, יפיץ את האור. אני בוכה בדמעות בזמן שאני אומר את הדברים הללו, ואני מאחל לכולנו אורה ושמחה וססון ועיקר. כל טוב, שבת שלום.